במקרים רבים אחרי טיפול באירוע טראומטי כגון שבץ מוחי או שבר בצוואר הירך, יש קושי לחזור למצב תפקודי קודם וחייבים לעבור תהליך של שיקום. לקופות החולים יש לעתים נטייה לחסוך בהוצאות ולהעביר את השיקום למסגרת הזולה ביותר, דהיינו הקהילה. ולכן חשוב לדעת מה מגיע לנו וכיצד להתמודד עם מערכת הבריאות, ועל כך בסרטון הבא. במקרים רבים, אחרי הטיפול הרפואי הראשוני, אחרי אירוע טראומטי כמו אירוע מוחי, שבר צוואר הירך או שבר אחר, המשך התהליך הנדרש זה שיקום. קיימות בחלוקה 3 מסגרות. אחת זה שיקום במסגרת אשפוז מלא בבית חולים, או בבית חולים כללי שיש לו מחלקת שיקום, או בבית חולים שיקומי. מסגרת שנייה זה מסגרת של אשפוז יום, שגם שמה, כמו בבית חולים, יש צוות רב מקצועי שמטפל בחולה, אבל אין לינה, אלא מקבלים את הטיפול במהלך היום וחוזרים הביתה. והמסגרת השלישית זה מסגרת אמבולטורית בקהילה או בבית החולה או באחד מהמכונים של הקופה. 3 המסגרות האלה אמורות להינתן לכל אחד לפי הצורך הרפואי. לקופות יש לפעמים נטייה לחסוך בכסף, ולכן הן מעדיפות לשלוח את המטופל לקבל את הטיפול במסגרת הקהילה ולא מסגרת בית החולים, כי הטיפול הזה הוא הרבה יותר זול. שאלה כמובן, מה אנחנו צריכים לעשות? אז קודם כל, חשוב לדעת שיש חוזר של משרד הבריאות שמחייב את בית החולים, שמשחרר את החולה, לרשום בסיכום המחלה מה המלצות השיקום שלו. לכן, כשאתם בקשר, אתם או בני המשפחה שלכם בקשר עם הרופא במחלקה, תוודאו שיש המלצה שיקומית שכזאת. לפעמים בית החולים שוכח לכתוב את זה בסיכום המחלה, ולכן בשלב הזה יש לכם אפשרות להביא רופא שיקומי מטעמכם, שהוא ייתן חוות דעת שתעזור לכם בשלב הבא. השלב הבא זה לקבל את האישור של הקופה להפנות למסגרת השיקומית, בדרך כלל אשפוז מלא בבית חולים. הקופה חייבת לפעול לפי המלצת בית החולים, ואם היא חושבת שהמלצת בית החולים לא מתאימה, היא חייבת להביא רופא שיקומי מטעמה, שיבדוק את המטופל ויגיד שאכן לדבריו אין חובה במסגרת אשפוזית, וינמק למה הוא חושב ככה. ברגע שיש ניגוד דעות בין המלצת בית החולים והמלצת הקופה, לפי נוהל משרד הבריאות, חייבים למנות רופא שלישי. והרופא הזה הוא זה שיחליט האם מגיע או לא מגיע השיקום הזה. כמו שתיארתי עד עכשיו, תהליך די מסובך, די מורכב, למרות שיש נוהל מפורט של משרד הבריאות. לצערנו, א', המטופלים לא תמיד מכירים את זה, ב', גם בתי חולים לא תמיד מעמיקים ולא תמיד מוכנים להתמודד מול קופות החולים. במקרה ואתם זקוקים לשיקום במסגרת אשפוזית ואתם לא מצליחים לקבל את זה מקופת החולים, אל תהססו לפנות אלינו, לאגודה לזכויות החולה. יש לנו ניסיון גדול בכל ההתמודדות מול מערכת הבריאות, וברוב המקרים כשהיה הצדקה רפואית, הצלחנו לקבל את השיקום למטופל.